ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח מערוץ 20, אולפננו היקר שנמצא בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. תוכנית לקראת סוף השבוע, לקראת שבת המלכה, תוכנית נוספת עם השאלות שלכם מהבית, התורים שלכם, הסרטונים שלכם וההתייחסות שלנו כאן. בשורה התחתונה, הכל שלכם, הכל הכל, גם הכל עם חף וגם עם קוף, הכל ביחד. אז אנחנו כאן עם הרב דרור אריה. ערב טוב. ערב טוב, ערב מצוין. עורך דין יוסי פוקס. ערב טוב. יש משהו חדש, בג"ץ? תמיד יש, תמיד יש. שמו לך עוד הוצאות, משהו השבוע? לא, לא, השבוע בלי הוצאות. לא, כי אני רואה שאתה מחייך, אז השבוע זה לא... בלי הוצאות, אתה יודע, את ההוצאות כבר החזרנו מהציבור, ברוך השם, בריבית דריבית. ריבית דריבית. טוב, אני רוצה לפני הכל משהו ככה קצר. אליך אדון גבי אשכנזי, כוכב הקלטות. אתה וחברך מנדלבליט וכל היתר שם, כוכבים, כוכבים של ממש. משהו קטן, ראיתי ציוץ שלך היום, שאתה אומר שעיתונאים לא צריכים להעמיד אותם לדין. הנה הציוץ, ככה אתם רואים אותו על המסך. לא צריך להעמיד אותם לדין. תפקידה של העיתונות, ככה אתה אומר גבי אשכנזי, לבקר את נבחרי הציבור, לחשוף ולדווח. האמירה כי עיתונאי צריך לשבת בכלא בעקבות פרסומיו מקוממת ואינה מקובלת במדינה דמוקרטית. אופה גבי, יצא המרצע, מה? רגע, אבל איך עיתונאים יכולים לחקור אם אתה מסתיר? איך הלכת הרי לבגץ, ביקשת צו איסור פרסום על הקשקשת שלך? איך בדיוק נחקור? איך נחשוף? מה? רק כשמדובר אצל אחרים? אצל נתניהו? אצלך לא? שאצלך זה הרבה הרבה יותר גרוע? כולנו יודעים? אני ואתה יודעים? אתה ומנדלבליט יודעים? על מי אתם שם מסתלבטים בלשון הצבא שלך, מה שעשיתם שם? על מי? על מי אתם מנסים לעבוד? תפקידו של עיתונאי לחקור ולחשוף. נכון, בזה אתה צודק. תפקידו של פוליטיקאי לספר את האמת. תפקידו של נבחר ציבור זה לא להסתיר, אדון גבי אשכנזי. ומה שאתה או מנדלבליט עושים, זו לא רק הסתרה, זו רמאות. אתם מרמים את הציבור, אתם משקרים את הציבור, אתם שניכם שקרנים, מעלימים, פשוט מעלימים. לא אתה ולא הוא, לא רק שאתם לא ראויים לתפקיד, אסור לכם להיות בתפקיד. זאת האמת. כי אם הסיפור יצא החוצה, שנינו יודעים שאתה תפסיק לצייץ. בטח לא בתור גבי אשכנזי, שר החוץ. שיצא בחוץ אם הדברים האלה יצאו החוצה, צריך לומר. בדיוק ככה. ועוד דבר קטן, ש... אני ככה, מה לעשות, זוהם עליו מדי פעם ומדבר עליו, והנה שוב, זה צץ לו כל הזמן מחדש. שלא תגידו לי אחר כך במשטרת ישראל שאנחנו סתם מדברים. הנה הוכחות, הנה הוכחות. תראו, הודעת המשטרה היום. הודעת המשטרה היום, תראו לנו רגע על המסך את הודעת המשטרה מהיום. אתם רואים שם בפינה למעלה? הם מדווחים לציבור מחוז שי, דוברות מחוז שי, עצה רצה לדווח, מנסחת הודעה לתקשורת כדי שכולכם תדעו. שאולי זה יהודי, אבל הם זורמים עם זה שזה יהודי, אחרת לא היו מדווחים על זה, שיהודי זרק אבנים על רכב פלסטיני, פגע בו, וגם עשה כל מיני דברים אחרים. את זה מדווחים. אתם רואים את יתר התמונות? אלה כלי רכב שלנו, של יהודים, רק מהיומיים האחרונים. אתם יודעים כמה כאלה יש בחודש האחרון? מעל 30. כמה הודעות משטרה יש? אפס. כלום, אפס. כי ככה אפסים מתנהגים, ככה אפסים. זו מדינת היהודים, זו מדינת ישראל, משטרת ישראל, אולי משטרת. לא רוצה לומר מה? אירוע פעם בי, אתם ישר רצים לדווח. פותחים בחקירה, גם חקירה כתוב שם. אבל על כלי רכב של יהודים, כלום. וכל יום, גם היום, גם היום פוצצו שמשות של כלי רכב. גם היום ניסו להפוך אוטובוס. כלום, שקט, רמאות. איך אתם מתאימים לגבי אשכנזי? הכל הולך יחד. איך הכל פה עובד יחד? אבל תתבלבלו. אני לא מאשים את המשטרה. ממשלת האין ימין. אין ריבונות, אין ריבון, אין כלום. גורנישט. צר לי שאני צריך לפתוח ככה. כן. אבל זה המצב אצלנו. כן, ביהודה ושומרון זה על בסיס יומי. זה לא רק ביהודה ושומרון, כאן בירושלים. לא, על בסיס יומי, גם בירושלים. כן? בסיס יומי. בכל מקום. מה יהיה הרב? יש נרטיב חדש, שהחלש הוא הצודק. אם אתה חלש, אז אתה תמיד תהיה צודק. תמיד יקשיבו למה שאתה אומר,
מי שבא להביע את האמת שלו ואת הריבונות שלו ואת צדקת הדרך שלו, הוא מוקע הצידה. זה פשוט דומה לפרשת השבוע, פרשת המרגלים. אם הבגץ היו בתקופה ההיא, הם היו פוסקים בעד העשירייה ההיא, שהוציאה דיבת הארץ, אמרה, זה לא, אנחנו לא, לא, לא אפשר לעלות, כי חזק הוא ממנו. אבל בסופו של דבר, בטווח הרחוק, בטווח של הנצח, ברור שהריבונות שלנו בסוף תופיע, ואנחנו נשאר פה, 1,000 קבעים לא יוכלו לחבוט אותנו, האמת הזאת היא תנצח, והיא תופיע, ואיך אומרים, זו עננה קלה על השמש של הנצח שלנו. אנחנו לא מתבלבלים, אנחנו יודעים שהאמת נמצאת במקום הנכון, והריבונות שלנו תופיע בכל מלוא הארץ שלנו. כן, פירחה שואלת, בועז, האם אשכנזי שומע את מה שאתה אומר? שומע? ככה, בזמן שהרב דיברת, אני ככה הסתכלתי בהודעות הישנות. 20 בפברואר, קפץ, אני לא יודע לתרגם את זה כמו שפטל לתאריך עברי, אבל זה ממש רגע לפני הבחירות. ריח הבחירות היה, הבחירות השלישיות, ואני אז פרסמתי חלק מהתמלילים בפרשה, זה היה בלאומיאדה, עשה הרבה רעש, הבטיחו שיחקרו אותי, אני עוד מחכה. אבל הם עסוקים, פשוט המשטרה עסוקה בלכתוב הודעות על רכבים פלסטינים, אז אין להם זמן, ובמחאות של שמאל. תצהיר חדש על חמגשית נוספת בבית נתניהו. כן, לא, יש להם עבודה, אני לא אומר שלא, יש עבודה. הם עסוקים, אז אין להם זמן לחקור אותי, אני מחכה מפברואר, מ-20 בפברואר, אני מחכה. אבל שאל פירחה, האם אשכנזי שומע את מה שאני אומר? אז בכוונה פתחתי כאן. דקה אחרי, שכמה דקות אחרי שדיברתי, התחיל. העוזרת של גבי אשכנזי, האם אני יודע שמה שאתה אומר אסור להגיד? הנה, זה כאן, זה כאן. לא צופה? לא צופה? אמנם הוא בחוץ, הרחוץ, אבל הוא צופה בפנים. הוא יודע מה קורה. לפחות את זה הוא יודע. טוב, זה הסיפור, חברים, הייתי חייב ככה... לפרוק. כן, כן, כי זה פשוט מרתיח, מרתיח כל מה שקורה כאן. ואני יודע שאנחנו מדברים, ולא תמיד רואים את התוצאות, אבל הן מגיעות. עם הזמן, הדברים מגיעים. זה קורה, נתתי דוגמה של הרכבת הקלה, דוד הנחלאוי, שזה הגיע עד לכאן ויצא החוצה עם כל הסיפור הזה. גם זה, אנחנו לא נוותר. ואיך אומר לי, יש איזה קצין משטרה, כל פעם בכיר שמתקשר אליי, תמיד אומר לי, תשמע כל הכבוד, אנחנו צריכים להתחיל לעבוד. והם יודעים את זה. אגב, סימנים ראשונים שהשר אוחנה התחיל לעשות איזשהו מבצע בדרום, אני מקווה שזה באמת רק פתיח להשבת הריבונות הישראלית בנגב. אני אומר, היה סנונית ראשונה של מעצרים, כולל מעצרים של חלק מאותם אלה שתקפו את קציני צהל, אני מקווה שזה סימן חיובי מצידו. כן, טוב, בואו נלך לסרטון הראשון שלנו לערב הזה, עורך דין בת-אל טרפלר, מקווה שאמרתי נכון, ועורך דין לא רוצה לתסק, התערבות בגץ בריבונות, נקודה מעניינת. היי בועז, בקרוב ראש הממשלה הולך להכריז על החלת ריבונות בבקעת הירדן. אני מאוד מקווה שבית משפט העליון לא ימצא לנכון להתערב בהחלטה הזאת של החלת הריבונות, כמו שרק לפני כמה ימים הוא החליט להתערב ולבטל את חוק ההסדרה. כן, האם בגץ התערב? טוב, בוא, זו באמת שאלה. שאלה אם הוא לא התערב. תראה, נכון. האמת שהציבור היום, נקודת המוצא שלו היא שבגץ מתערב בכל החלטת ממשלה, בכל חוק של הכנסת. אגב, כולל גם בחוק יסוד. אנחנו יודעים שיש עתירה בפני הרכב מורחב נגד חוק יסוד הלאום שעבר ברוב של חברי הכנסת, מעבר ל-61 ח"כים. עצם קיום הדיון הוא מטמיע, ולכן אני אומר, אי אפשר להגיד... זה כבר התערבות. נכון, אי אפשר להגיד על בגץ never know. אסור בכלל לאמר, כי באמת ההתערבות שלהם חצתה את כל הגבולות. יחד עם זאת אני אומר כאן, היות ומהלכים מסוג זה כבר בוצעו על ידי ממשלות ישראל, הן במזרח ירושלים, בהתחלה בצו סיפוח של החלטת ממשלה, ומאוחר יותר, בחוק יסוד ירושלים, בירת ישראל, שכללה את כל השטח המוניציפלי, וכן ברמת הגולן, אני מניח שחוק של הכנסת שיחיל את הריבונות לפי מפות מסודרות כפי שזה נעשה בעבר, בגץ לא יעז להתערב, נאמר את זה כך. הגם שכמו שאמרתי, אין להוציא את זה מכלל אפשרות, רוב הסיכוי שהדבר הזה הוא מעבר ליכולתם. גם בבגץ שהכל שפיט. כן, אבל הרב דרורי, רק גם עצם ההתערבות, זה כבר התערבות. עצם הדיון. הדיון, זה התערבות. זה התערב נכון. יש כאן אמירה חמורה שחוזרת על עצמה לאורך כל השנים.
בג"ץ בעצם אומר, הריבון הוא אני. העם הוא לא קובע, העם הוא לא חכם, העם הוא במידה מסוימת נמצא בשדות, הוא טיפש. הוא בבון. הוא בבון, הוא לא... הוא יודע, העם יגיד מה לעשות. העם הוא משני, וגם אם הציבור יצביע בעד רוב מסוים, הרוב לא קובע. הבג"ץ אומר, אנחנו מעל החוק. זאת העריצות של בג"ץ, וזאת צביעות, כי בגוש קטיף, כתושב גוש קטיף, הם אמרו, אנחנו לא מתערבים. זה עניין מדיני. ברור שהם פוסקים לפי השקפת עולם. השקפת העולם שלהם היא אנטי-ישראלית. אגב, בוא, זה תימוכין בתוך פסק הדין של השבוע. לאורך כל השנים הם מתנהלים באופן אנטי-ישראלי. הם מתחשבים במשפט הבינלאומי, הם מתחשבים בערבים שלא קיימים, מי שעותר זה איזשהו ערבי אלום שבא אליהם בחלום, איזשהו אליבאבא. הם פוסקים לטובת הפרט שלא קיים, כל עוד שהוא מתנגד לצד הלאומי, לצד הישראלי. כל דבר שהוא ישראלי, הוא חשוד באלימות, הוא חשוד בגזענות, זה משהו, זה גלותי. הם חושבים באופן גלותי. יצאנו מהגלות, אבל הגלות נשארה בכמה מוקדים, הם תפסו... במוקדי הכוח. במוקדי הכוח. בהחלט. הם השכילו, אנחנו צריכים לטפל בזה, צריכים לעבוד עבודה רצינית, להסיר אותם ממוקדי הכוח. הם מבינים, אתה יודע, כשהיינו בצבא, אמרו לנו, אתה רוצה לכבוש את היד, תעלה על הערים, תפוס את המוקדים בערים, נקודות השליטה, ומשם תשלוט על הער, על העם. אגב, ההתיישבות ביהודה ושומרון נעשתה בצורה אסטרטגית, בדיוק מהסיבה הזאת, אם תשים לב שמי שנוסע ביהודה ושומרון רואה, כל פסגות... אז אנחנו התיישבנו ביהודה ושומרון, והם הלכו להערים של בג"ץ. רק רציתי לומר בו, אז חזק את מה שדרור אמר, בפסק הדין השבוע שבג"ץ ביטל, אגב, זה החוק ה-20 שבג"ץ מבטל, שהוא ביטל את חוק ההסדרה, הוא קבע השופט, הנשיאה החיות כותבת בפסק הדין, זה שהושג רוב, זה לא אומר שזה דמוקרטי. שים לב, בתוך פסק הדין יש את המשפט, שזה שיש רוב, זה לא אומר שזה דמוקרטי. זאת אומרת, מישהו בשיעור אזרחות, לא לימד את השופטים מה זו דמוקרטיה. כי דמוקרטיה, by definition, זה שלטון העם. וברגע שהעם בוחר את נציגיו, רוב. ונציגיו בחרו את החקים, והחקים הביאו חוק בכנסת, אין יותר דמוקרטיה. אגב, זה נכון שדמוקרטיה יכולה לפעמים לפגוע לצערנו, לפגוע בזכויות. אבל לבוא וכמו שאומר, להפוך את היוצרות, שבעצם המושכות בידי הרשות השופטת ולא בידי העם, זה עיוות הדמוקרטיה. טוב, רגע, אנחנו... שלטון העם לשלטון העל. ויש גם שלטון הפרסומות, מה לעשות, ההפסקות. רגע, לפני הפסקה, נאמר לכם שאחריה, יהיה פה סרטון מאוד חשוב ומעניין שקשור בחיילי צהל, נושא כאוב ששוב הגיע לפתחו של הימין והפסקה קלה ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו. יש אדם אחד שבאמת פועל ועושה כל הזמן כדי שיהיה טוב לחיילי צהל, עובד, מכין ניירות, עושה דברים, אבל למעלה שמה... עומת, נספר קצת יותר. בואו נראה את הדברים של עורך דין אייל פלטק. בועז, שלום. אנחנו עדים לא פעם למצבים בהם איש כוחות הביטחון צריך לקבל החלטה תוך חלקיק של שנייה, ולפעמים אפילו פחות מזה, במהלך אירוע מבצעי, והכל תוך כדי תנאי אי-ודאות, לחץ וכדומה. אחרי שאיש כוחות הביטחון מקבל את ההחלטה שהוא מקבל ומבצע אותה, יושבים אנשי חוק, לפעמים שעות, ימים, במשרדים, בתנאי מעבדה, ומנתחים איך איש כוחות הביטחון פעל, נכון, לא נכון, שנאבד אותם בדרך. הדרך היחידה להתמודד ולתת לחברה האלה גיבוי, זה חקיקת חוק חסינות כוחות הביטחון. חוק שימנע מלחקור חייל צה"ל או איש אחר של כוחות הביטחון. חוק שימנע, וצריך לומר... אני אספר פה משהו שאולי לא כולם יודעים. עורך דין אייל פלטק, שהוא סגן אלוף במילואים, פנה ועוזר המון לחיילי צה"ל, פנה עם הצעת חוק הזאת לסגן שר הביטחון דאז, הרב אלי בן דן. אתה עושה ככה, אתה כבר לא זוכר, בחירות 1, 2, 3, 700, 4 שרים עברו במשרד הביטחון, איך תזכור מי העוזר? פנה אליו עם זה... לגנץ יש סגן שר הביטחון? לא יודע, בגובה זה לא כזה מסתדר שם, אבל לא, אני אומר את זה בציניות.
צריך גם לומר את האמת, בלי קשר לדברים האלה של אליאל פלטק, אני שאלת לגבי הסגנים, משרד הביטחון, מי שאחראי עליו בשורה התחתונה ונותן את ההוראות לתקוף, לא לתקוף, זה ראש הממשלה. זה נכון גם לגבי עם כל מה שאמר בנט מסביב, איראנים, שמיראנים. אגב, משרד החוץ זאת הדבר. משרד החוץ כבר הרבה מאוד שנים. יש עוד כמה משרדים. אני אומר, את נתניהו גם הוצא, הוא שר הוצא. יש כמה משרדים שהם, אבל בוודאי משרד הביטחון. אני זוכר שבנט נכנס לתפקידו ביום הראשון, הייתה תקיפה שאפילו לא סיפרו לו עליה. אז צריך לשים את הדברים, וגם גנץ יהיה באותו סיפור, זה חלק מהמשחק. אבל אם נחזור לדברים של עורך דין אייל פלטק, אני רוצה לספר לכם שבשורה התחתונה הוא פנה עם הצעת חוק הזאת לסגן השר אלי בן דהן, הוא פנה לעוד כמה, עברו מאז ככה 3 שנים. חיילים חשופים, לא עושים שום דבר. לא עושים שום דבר. חייל היום נמצא בזירה עם ההוראות. מה מותר לו? והוא יודע שמותר לו לבצע נועל מעצר חשוד, והוא חושש. והגענו למצב שאנחנו צריכים לעשות חוק. מציעים לפחות לעשות חוק, כדי לשמור על החיילים שלנו. אגב, באמת לא, אין הכרח לחוק. זה מצב הזוי. כשאנחנו היינו במילואים בצאלים, שבוע שעבר אמר סמוטריץ' שמי שמתקרב לצאלים צריך לראות על מנת להרוג. האמת שהוא צודק, אתה לא יודע למה הוא בא. הוא בא לגנוב, הוא בא לחטוף, הוא בא לעשות פיגוע. אבל עוד פעם, אנחנו חוזרים לביצה. מי הביצה פה שצריך לייבש אותה? כשחייל יורה, הוא יודע שהוא יעמוד לדין. ומצד שני, הבדואי, התקשורת תצלם את המשפחה הדואבת שלו, בית המשפט יגיד התמונה היא מורכבת, יגידו תמונות מזעזעות, ולכן חייל חושש, לפני שהוא יורה, הוא חושש לא לחייו, הוא חושש מבגץ. איך אמרו לי חברים קצינים, פעם כשהיינו יוצאים למלחמות, היינו הולכים על מנת להרג. היום אנחנו הולכים על מנת להישפט. והמשוואה הזאת היא משוואה לא נורמלית, וזה, אנחנו לאט לאט, יש מסלול התנגשות בין מדינת ישראל לבין שלטון העל הזה של בגץ. בסוף הם יזוזו הצידה, כי הם כבר עברו את גבולות הטעם הטוב. במקום שנגן על חיי חיילנו, אנחנו מגינים על חיי הפורעים, על חיי הפושעים, בגלל שהם מיעוט, בגלל שיש להם נרטיב, בגלל שהם מאשימים אותנו, האדם הלבן בא מאירופה ולקח גזל את נחלתנו. הם משתלטים על אדמות הנגב, הם עושים כבתוך שלהם, וחיילנו, חייל הולך בצאלים להתאמן, ובלילה הוא צריך לשמור שמה יבוא בדואי, כשמתקרב בדואי, צריך להגיד לו ערב טוב, האם באת לגנוב, ואם באת לגנוב, חכה שאני אזמין משטרה. אגב, בחזרה לחוק עצמו, להצעת החוק שלו, אני רוצה לומר לך, התהליך שהוא תיאר בעצם זה המשפטיזציה שצהל עובר, ובכלל המדינה כולה. אגב, בצבא, אותה בעיה שיש לנו כאן, הרבה אנחנו נאבקים בדיפ סטייט, קרי בפרקליטות, המצב קיים גם בפרקליטות הצבאית. זאת אומרת, לא היה צורך בהצעת חוק כפי שאותו עורך דין הציע, אם הצבא היה נותן הגנה מלאה ללוחמיו, מול הפצר ומול הדיפ סטייט הצבאי. אבל מה שקורה זה דבר הפוך. יש כסתח, הקצינים, וקצינים בכירים גם להפך. הם כולם מפחדים מהדיפ סטייט הצבאי, מהפרקליט הצבאי הראשי, וממילא מי שבסוף צריך לשלם את המחיר, זה אותו לוחם שמפחד לירוק ולהרוג את המחבל. חד וחלק, זה מגיע לרמת החייל. אין ספק בזה. כן, תראו, זה כבר עובד פה יפה, כי אנחנו מדברים על הצעת חוק הזאת, וכותבת לי חברת הכנסת מאי גולן, שומעת את הדברים, אני מתכוונת להרים את העניין הזה. כן, הנה, אז כל הכבוד. יש לנו חברי כנסת שהם לא רק יושבים בבית ומסתכלים, שומרים עליהם דגים, והם רק כותבים לך, לא, אנחנו לא דגים, כי עשינו כל מיני כאלה כותבים לי באמצע. אז יש פה את מאי גולן, חברת הכנסת, ששומעת את ההצעה הזאת ואת הדברים האלה של עורך דין אייל פלטק. מוכנה לקחת את העניין הזה ולקדם את זה קדימה. חיילי צהל יזכרו לך את זה. חברת הכנסת מאי גולן, לחיוב לחלוטין, וגם אנחנו. תודה רבה לך, ואתם שם אביה בקונטרול, לחבר בין פלטק למאי גולן. יום ראשון כבר נתחיל לגלגל את העניין הזה. יש חברי כנסת שלא ממתינים. באו לעבוד. יש חברי כנסת נורמליים. אנחנו לא רוצים עוד מקרה של עמית בן יגאל, שמקום דמו. זה התוצאה של המשפטיזציה. שאתה מגיע לפעילות, והידיים שלך כבולות. אתה לא יכול להתנהג כמו חייל, אתה צריך להתנהג כמו משפטן. צריך לשנות את המשוואה הזאת ולהתקדם קדימה, או יותר נכון לחזור לימים הטובים והנורמליים שבהם חיילים יתפקדו כחיילים ולא כמשפטנים. כן, הנה כבר תגובות כאן. לוי כותבת, מאי גולני לא דאג, כבוד, מאי כל הכבוד. אנשים ככה מתייחסים פה לעניין הזה.
בהחלט חשוב. חשוב הנושא הזה להגן על החיילים שלנו. זה מדהים שהחיילים מגינים עלינו ואנחנו צריכים להגן עליהם, אבל עם ישראל, אבא, טליה, היא, נכון? הכל קשור אחד לשני. ובואו נעבור ברשותכם לנושא סופר חשוב שמעלה אביחי מולדובן מרחובות. אחרי שנה פוליטית רוויה בהשמצות ומריבות, ואחרי שלוש מערכות בחירות, ברור שהציונות הדתית נמצאת במצב מאוד מאוד מורכב. הסקרים לא בדיוק מחמיאים לה, ורבים רבים עוברים לליכוד, מסתפחים לשם, אפרופו הריבונות. ולכן לא ברור בדיוק מה העתיד של המפלגה הזאת במפה הפוליטית. מה שברור שמפלגה של שישה מנדטים שמוחקת בין אופוזיציה לקואליציה, ובנויה מארבעה ראשים, לא יכולה להמשיך ככה, יש כאן בעיה. סופר בעיה, זה א', הוא מדייק, בהחלט מדייק. תראה, באופן כללי, הרי זו שאלה ארוכת שנים. הצורך במפלגה מגזרית לציונות הדתית, אל מול השתלבות במפלגה שלטונית. הרי זה לא מהיום, התחיל כל הנושא של המחנה הלאומי בליכוד, מול המפד"ל וכולי, הבית היהודי, האיחוד הלאומי. מה שקרה בעצם, אם בשתי מילים נתאר את התהליך, מה שקרה זה שבאמת ב-2013 נכנסו בסערה שקד ובנט, באמת שני אנשים מוכשרים, הרימו קצת את המפלגה ההיסטורית של המפד"ל, עשו חיבור איכותי אז עם האיחוד הלאומי, ובאמת הגיעו גם לתוצאה יפה של 12 מנדטים, שאגב לדעתי הגיעו לתוצאה הזאת דווקא משום שהטיקט היה ציונות דתית. אמנם זה היה ציונות דתית רחבה, מכילה, פתוחה, איך אומרים, אמרו גם כיפות שמיים, תבינו, אבל השלד היה הציונות דתית. אף אחד לא אמר שאנחנו הולכים להחליף את הליכוד, עם מי שזוכר את הבחירות האלה. הקונספציה הייתה נכונה. עמותת כנפיים של מפלגה כזאת יכולה להכיל באמת חבל ארוך מאוד. מה שקרה לדעתי, זה שני האישים הללו, הם מעוניינים להיות בשדרה המרכזית של הנהגת המדינה. הם היו צריכים בעצם להיות בליכוד. בעצם היום למפרע הם יודעים את זה, שקד ובאמת. כי מה לעשות? לייצר מפלגת שלטון חלופית בימין לליכוד. אבל אתה אומר את זה כי אתה אומר ששקד ובנט הם ציונות דתית. לא, אני בא ואומר דבר אחר. קודם כל, הם בנט, לא ציונות דתית לא, בכלל. בוא נאמר ככה. קודם כל, בנט הוא ציונות דתית, אבל הוא בקצה הלייטי של הציונות הדתית. הוא בהחלט בפנים. אני מציע... לא חושב שמי שתומך ברפורמים זה קצה הלייטי. זה לא קצה, זה הקצה הקיצוני. רגע, יכול להיות. אני בעד בו. החבל הוא ארוך, הוא בהחלט בפנים. הילד שקד היא לא דתית. היא קשרה את גורלה עם הציונות הדתית הפוליטי. מה שאני בא ואומר זה שאני מחזיר אותנו ל-2013, זה הצליח. אבל אני שטוען שזה הצליח בו אז, דווקא בגלל ששם עוד לא התבלבלו. לא ניסו להחליף את הליכוד, אמרו. לא מתנצלים, זה היה הקמפיין. לא, גם אמרו בו אז, אנחנו ציונות דתית, אבל מכילה רחבה, תבואו גם כיפות שמיים, אני חושב שזה עבד יפה. מה שקרה אחר כך, שבעצם הם משכו לכיוון של התנתקות מרבנים, התנתקות מהשלד הדתי-לאומי, ואז בעצם מה קרה? הם די נשארו לבד, כי הם הבינו בעצם בדרך הקשה, שהם לא יכולים לייצר אלטרנטיבה לליכוד. כי מי שרוצה, אז ממילא הולך למקור. אם אתה הולך למפלגת שלטון לאומית רחבה... המקור גם טוב יותר וחזק יותר. כן, לא, לכן פשוט זה מה שנקרא, זה הם אכלו, יצאו קרחים משני הצדדים. לכן אני חושב שמה שעתיד לקרות, אני אמנם עכשיו התוצאה מוזרה שבעצם ימינה בחוץ, אבל הרפי פרץ בפנים, מה שאני צופה זה שבעתיד אנחנו דווקא נחזור למפלגה דתית לאומית של פעם, מפד"ל יותר רחבה שתייצג את אותו ציבור שכן רוצה עדיין להיות מיוצג באופן מגזרי. אני כבר אקח את זה עם הרב דרור קצת יותר קדימה, אבל רק רויטל ציון כותבת, בנט הקים את הרחבה בכותל הרפורמים, זו דרכה של ציונות דתית, היא כותבת, ועוד תגובה שיש כאן, מפד"ל הייתה ציונות דתית, היום כבר אין לה משמעות, לציונות הדתית בוודאי שיש משמעות, אבל אולי ניקח את הדברים של יוסי ונעמיק אותם. הבית היהודי של בנט, 2013, עד היום בכל הקומבינות שלו, הבית היהודי, הימין החדש, ימינה, אף אחד שם לא נלחם בתחבורה ציבורית בשבת. אף אחד שם לא דיבר על העבודות ברכבת בשבת. שם פתחו את מתווה הגיור מחדש, עם משה ניסים, המתווה החדש שרוצים להפוך. הכניסו את ארגוני הלהט"ב של הקרן החדשה למשרד החינוך. הם. הרחבה הרפורמית, הזכרנו. הרחבה לרפורמים, זה לא רחבה רפורמית. לא צריכים לחלל את שם הקודש חס וחלילה, את שם הכותל, זו הרחבה שנתנו לרפורמים. ויש שם עוד ועוד נקודות שהציונות הדתית לא עזה לדבר עליהן בכלל. ועכשיו אני אומר גם את הדבר הנוסף, כי אנחנו מדברים בימים אלה לריבונות,
זו מפלגה שבכניסתה, אני מזכיר לכם כאן, ואני בטוח שאתם זוכרים, אנחנו לא נשב דקה בממשלה שתפנה יהודים מבתיהם. והם ישבו בממשלה הזאת עם גירוש המונה, הם ישבו בממשלה הזאת עם גירוש נתיב האבות, הם לא יושבים בה עכשיו בגלל סיבה אחרת, אבל הם ממשיכים לשב גם אם אתה מפנה עכשיו. המפלגה הזאת לא ייצגה מעולם את הציונות הדתית. אני מאוד מסכים עם מה שאתה אומר. ימינה? לא. לא, אני אומר, מהבית היהודי מ-2013. לא ייצג באמת, הוא לא, לא, לא שמעת שהוא נלחם על שבת באיזה מקום. מה זה ציונות דתית? אתה אומר, סוגיות דת ומדינה, לא? כן, ברור, אבל זה קיים את המפלגה, אחרת זה כמו שאתה אומר, ליכוד. אתה מאוד מדייק, ובזמן שמשרד התחבורה היה בידיים של שר דתי, התחילו להפעיל את התחבורה הציבורית, התחבורה הפרטית בגוש דן, ואף אחד לא פעל מול... למרות שיכל לתקן תקנות. אפשר לתקן תקנות. אבל כמו שאמרת, אני מתחבר לנקודה הסופית שלך, על מה הם לא נכנסו לממשלה? הם רצו תיקים בכירים. מה עם תיק החינוך? היה תמיד לציונות הדתית תפקיד היסטורי. למפדל של פעם היה תפקיד נאמר. היסטורי. להביא את הנשמה למדינה. אני אומר... כמשל... בנט לקח אותו לכמה שנים טובה. הם הוציאו את הנשמה מהמדינה. לא, אבל הוא לקח את תפקיד שר החינוך. הוא לקח את שר החינוך, אבל גם במשרד החינוך הוא הכניס את כל הארגונים הרפורמיים, את ארגוני הלהט"ב של הקרן החדשה. משרד החינוך היום נמצא במקום מאוד מאוד מסוכן. הוא פועל נגד היהדות באופן סמוי, באופן מאוד מאוד עם הרבה מסכות, הוא מכניס ארגונים שמחנכים ילדים כבר מגיל צעיר, מכיתה א', מחנכים לזהות מינית הפוכה. מחנכים שצריך להגדיר משפחות באופן חדש, זה קרה בעידן של בנט. ובעצם מה שהם עשו, הם הלכו לכיוון של ביטחון, של תחבורה, כשהם צריכים לדאוג לנשמה של המדינה. זה התפקיד ההיסטורי. ואני אומר, מה יותר חשוב היום? כולם מבינים שצריך מכונת הנשמה בקורונה. מה יותר חשוב, מכונת הנשמה או F-35? הם הלכו ל-F-35. מי ייתן את החמצן הלאומי, שבת, כשרות, חינוך יהודי, שילד ידע להגיד שמה ישראל, שהוא לא ידע להגיד שהורי אחד, הורי שתיים. זה מה שמחנכים. במקום שמה ישראל, הורי אחד, הורי שתיים. הורי אחד, הורי שתיים, והפסקה היא אחת. עוד אחת, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, רק ספר לכם שכבר בדקות האחרונות עורך דין אייל פלטק, חברת הכנסת מאי גולן, כבר מדברים ביניהם על החוק הזה להגיש אותו חסינות לחיילי צהל. מה לעשות? גם כשיש ציונות דתית שכבר הייתה מפלגה, הרב, טוב, לא רוצה לפגוע בכבודו של אף אחד, בטח לא מי שנמצא עכשיו, אבל הנה, זה יוצא לדרך, מעניין, נראה לי שבעניין הזה, שמאל ימין, כחול, אבל לא נראה לי שיעזו להתנגד שמה. אשכנזי וחבריו, לא נראה לי, נראה לי שזה יעבור. בכל זאת, המתכלים לשעבר... כן, כן, נראה לי שזה יעבור. הרי במלא, עם זה שיש חוק חסינות לחיילי צהל, במלא גנץ הרי... גולני, למה זה משנה? אנחנו, קודם כל הערבים, אחר כך נדאג לגולני, מה זה משנה חוק או לא? אז בסדר, טוב. זה בעניין הזה, מצטרף אלינו שמעון אברג'ל, רכז שטח בנושא המיסיון של יד לאחים. ערב טוב. ערב טוב. עליך גם עושים עטפות כל היום, תשמע, זה כבר נהיה מטורף לגמרי, זה כבר תרלול אחד רציני. לצערנו, באמת, יש המון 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 פעילות מיסיונרית, גם בתקופה הזו של הקורונה, שהקהילות שלהם סגורות, ופענו גם כן לסגור קהילות מיסיונריות, שהרשו לעצמם, בשונה כמובן להבדיל מבית כנסת, שבתי כנסת סגרו על מנעול ובריח, קהילות מיסיונריות פעלו גם במהלך הקורונה, ודאגנו שגם יסגרו אותם. ובמרחב הציבורי אנחנו היום מביאים פה סיפור מאוד מזעזע, שהמיסיונרים לא בוחלים בשום אמצעים ומטיפים ככל העולה על רוחם. גם באוטובוס. נכון. באוטובוס, בואו תראו מי שאולי ראה נחשף לסרטון הזה ברשת, מי לא. נהג אוטובוס, חברת קווים, עושה קווים במוח, שוטף את המוח. הנה. לקרוא ישעיהו ג', למה זה פסוק פטרה, אבל מה שקיים להביא... מה שהתנבא לפני אלפי שנים, זה קדוש, אי אפשר לזעק את זה. בהר הזיתים, אמר, הם אהבו לשמוע אותו, אבל שהוא אמר להם, הפסוק הזה התגשם בי, מה? הם רצו להשליך אותו מההר, אבל הוא האל, הוא נעלם להם, על מנת לתת להם בחירה. אני יכול להוכיח לך בספרי קודש שלושתם, אבל תשמע, האנשים לא בכוח, בבחירה. אבל אני אומר לך, סוף העולם, הוא אמר, העולם הזה יעלם, יישרף.
המילים שלי לעד, המוסיף והמפחיד. קדימה, לא רד, לא רד, לא רד, לא רד. מספיק, מספיק עם הטרלול הזה. אנחנו פה במדינת היהודים, מי שרוצה לשמוע את זה שילך למקומות אחרים. אבל הטירוף הזה, בתוך אוטובוס של חברת קווים... כן. מה הרקע של אותם... אותו נהג, כן, אותו נהג קשור לכת היהודים המשיחיים, שרואה לנכון להשתמש בעבודה שלו, שאנשים צריכים לנסוע 45 דקות, 50 דקות, שעה, ולשמוע כל היום עטפה. קיבלנו לא פנייה אחת ולא שתיים על הנושא הזה. לפני 3 שנים שפנו עליו, עשו לו שימוע והוא הפסיק, ולאחרונה הוא כנראה הרגיש שהוא יכול להרשות לעצמו לחזור לסורו, והתחיל להטיף. פנו אלינו מספר אנשים, אנחנו גם כן עלינו לאוטובוס במספר פעמים כדי לתעד אותו, ושלא יגידו אנחנו ממציאים ואנחנו רוטפים אחרים, ובן אדם שעולה לאוטובוס, בא לפעמים גם לשבת בשקט ולשים אוזניות, אפשר לראות בסרטונים שהוא פשוט אומר לנוסעים, שימו אוזניות אם אתם לא רוצים לשמוע. וזה דבר שהוא גם עבירה על החוק, כי לא יכול להיות שאתה במסגרת העבודה שלך תחייב אותי לשמוע את הדברי הטפה האלו, ואנחנו מקווים שבאמת יזמנו אותו שוב לשימוע. חברת קווים הודיעה שזה כבר לא פעם ראשונה, בעקבות תלונות קודמות, יטפלו בזה בצורה חמורה. חשוב להעביר, בחלק ממקומות העבודה יש אנשים שמטיפים, אנשים שפונים לאנשים, פונים ללקוחות שלהם, לא תמיד זה גובל באותה צורת עבירה. פה, שבן אדם בא לצרוך שירות ואין לו דרך אחרת לצרוך את השירות, זה הרבה יותר חמור. בוודאי שגם ילדים צורכים היום אוטובוסים, של להטיף לקטין, זה בכלל עבירה עוד יותר חמורה שיש עליה אפילו מאסר, והוא לא מעניין אותו מי עולה. ראינו את זה בים, ראינו גם באשקלון, שפה העלית את זה. לצערנו, את זה פחות אוכפים דברים אחרים, אבל חשוב להדגיש, אנחנו מטפלים בפניות האלו, ואם נתקלים בדברים כאלו, לפנות למוקד שלנו שפועל 24 שעות, כדי להגיע למיצוי ההליכים המשפטיים בדברים האלו. כן, אני רק אביא את התגובה של חברת קווים. הנושא מוכר לחברה. מוכר, סבבה. כיוון שמדובר בפנייה השנייה בנושא, לאחר שנהג לא חדל ממעשיו, למרות שיחת הזרה שנעשתה לו, הוא זומן לשימוע לגבי פיתורים, והחברה תשקול את המשך העסקתו. אני הייתי שוקל את המשך העסקת החברה הזאת בכלל. אם מפעם ראשונה לא טיפלה, מי שעשה בפעם השנייה זה החברה, זה לא הנהג. זה ההנהגה המקומית שם. לא כך? ההנהגה המקומית קיבלה גם כן עדכון מאיתנו, ואנחנו בקשר איתם. זהו, כי הם גם מאוד אגרסיב. אגב, כשאני מדבר בשידור, אפשר לתת לי להמשיך לדבר, זה ככה יותר נחמד. טוב, בואו רק נתקדם. הנושא של ערוץ טלוויזיה המיסיונרי, דיברנו על זה כאן, אבל גם פה יש עניין. נכון. שאנשים לא יודעים מה קורה מאחורי הקלעים. נכון, אז גם פה היינו לפני חודש בערך, שהנושא הזה עלה. זה היה ממש, לדעתי, בליל השבעת הממשלה, או יום אחרי. השר דודי אמסלם הבטיח שהוא יטפל בזה בצורה מאוד מאוד רצינית. והוא התחיל לטפל, צריך לומר. הוא התחיל לטפל בנושא הזה, באמת מגיע לו, הוא לקח את הדברים האלה באותו יום כבר, זימן אותם לשימוע. לצערנו, כרגע התחלף השר והדברים עוד מתעכבים. אנחנו מקווים שגם מפה אנחנו יוצאים עוד פעם בקריאה, שלא יכול להיות שבמדינה יהודית יגיע חומרי מיסיון ויגיע חומרי עטפה בלי הגבלה של גיל, בלי קשר בכלל לכל מה שקורה במדינה היהודית. אני לא מחפש הגבלה של גיל. לא צריך להיות כזה דבר במדינת ישראל. לא צריך להיות כזה דבר במדינת ישראל, ערוץ מיסיונרי. זה בדיוק, זו אותה נקודה של ההגדרה מי בעל הבית. הרי אם אנחנו, כשאנחנו היינו אורחים באירופה או במדינות האסלאם, אם היה שם נהג יהודי, אולי היה מעז להקריא את פסוקי קריאת שמה על המיטה לנושאים בדרך הביתה כשהולכים לישון. והיו עורפים את ראשו כבר ומשליחים אותו. זה הקריאת שמה לפני המיטה. כן, לפני המיטה בתף. אבל אנחנו פה במציאות שהמערכת החוקתית, כלי התקשורת, משרד החינוך, הם כל הזמן עסוקים בהרדמה ותשטוש. אתה לא בעל הבית. זו לא מדינה יהודית. זו לא המדינה, יש פה מיעוטים, צריך להבין את הנרטיב שלהם, אנחנו צריכים להכיל אותם. עד שלא נפתור את הבעיה השורשית הזאת, הם ימשיכו להרים ראש. וצריך לבנות מחדש את התודעה. אנחנו פה מדינה יהודית, יהודית ודמוקרטית. והשלטון הוא שלטון העם,
שבא לפה מכוח התנ"ך, בא לפה מכוח התורה, בא לפה מכוח הבטחת הנביאים, ואנחנו צריכים להיות נאמנים לרוח הזאת. איך זה, זה כמו לראות בנו. עטפה, זו עטפה כן. מסוכנת שפוגעת בנשמות, פוגעת באנשים. אגב, זה ערוץ פתוח, נכון? זה לא זה ערוץ בתשלום. פתוח, כן, זה ערוץ פתוח, ללא הגבלה של תשלום, לא כתוב עיגול מגיל 18 ומעלה. כל אחד יכול לצרוך את זה. אנחנו יודעים, והבאנו את זה גם למשרד התקשורת, דברים שהמנכ״ל אמר בהשקה של ערוץ לתורמים שלהם, דברים שהוא לא אמר לחברת הכבלים, הוא בעצם שיקר עליהם כדי שיתנו לו את האישור לגשת ולהפעיל את הערוץ הזה. הם בודקים את כל הנושאים האלו, אבל מיסיונרים רגילים לשקר, זה לא הדבר הכי קטן שהם עושים. אורדין פוקס, תגיד, אני לקוח נגיד של אות. אגב, אין סיכוי שאני לקוח של אות במצב הזה, אני כבר אומר את זה, לא, אין סיכוי. החברה השנייה מרוויחה מזה, אבל אנחנו לא נעשה פרסומת. אבל כשנותנים לי את זה כפתוח, בלי שאני אבקש בערוץ שאני משלם מראש עליו כסף, בחברה, על שירות שלה אני משלם כסף. זה כאילו שעכשיו אני לקוח, אני יודע, של פרטנר, וקופץ לי פה עכשיו ערוץ מיסיון. זה לא משהו שהוא לא... לא, לא, קודם כל, אם יוכח באמת שהם קיבלו את הרישיון שלו כדין, אפשר באמת להוציא אותם מהמשחק. חד וחלק, צריך באמת שמישהו יהיה על הדבר הזה. אנחנו על זה. או, אתם על זה והדבר הזה אפשרי. לצערי, אני אומר, אם מתבהר שהם לא עברו על החוק מלכתחילה, וגם היום זה במסגרת החוק, אז איך אומרים, אתה יכול מה שנקרא לדרוש, הרי אדם יכול לבקש להוריד חלק מהערוצים, אבל אתה לא יכול בגלל זה. הם לא עוברים על שום דבר, כל עוד הם לא עוברים על החוק, הערוץ הזה, אז הוט... למה, לא? אני רוצה, אני אכוון את זה בעוד שאלה קצרה, לפני ההפסקה. יש לי ילד בבית שהוא קטין, אוקיי? הערוץ הזה פתוח, פתוח. הוא עובר במקרה רואה אותו, זו עבירה לחוק, אסור להטיף לסור מיסיון לפני קטינים. הלוואי וכך היה המצב, אגב, אני בעניין. אבל זה החוק, לא? אני מסביר. בכל נושא הערוצים, יש כל החברות, הרי יש כל מיני דברים שהם סתם דוגמה מגיל 18 ומעלה. אבל הם סגורים. לא, מה פתאום, אני רוצה להגיד לך, הרבה דברים מגיל 18 ומעלה, לא פורנו. יש, אתה יודע, סרטים שמראים בערוצים הרגילים. אבל by definition, אז מה, אתה יכול להגיד אותו דבר, עכשיו יעבור ילד בן 8 בסלון, רואה את זה, אז הם עברו על החוק. הלוואי, זה לא ככה, לצערי, אני אומר. לכן אני בא ואומר, צריך לשים את הרגל... אבל הגדרה בחוק אומרת, סליחה שאני קוטע אותך, הגדרה בחוק אומרת, כשיש סרט שלא מתאים לקטינים, צריך לציין 16, 18... חד וחלק, אם הדבר הזה הוא כך... הוא לא מצוין! צריך. הוא לא מצוין כלום. חד וחלק. אז הוא עברה לחוק. אם הוא לא מציין את זה... לא מצוין. חד וחלק. אז זה השאלה שלי. יש לך עוד... נכון. עוד עניין שם. בוודאי שזה שלא מצוין, וזה שזה פתוח, אבל אנחנו לא רוצים להגיע שיהיה מצוין. אנחנו לא רוצים שהערוץ הזה יהיה קיים. זה הדרך, זה לא מצוין. זה בכלל לא צריך להיות. קודם כל כנסות. קודם כל כנסות. החברות האלה... הם עשו את השירות הזה בשביל כסף. זה לא בשביל שאכפת להם מדינת היהודים, זה בשביל כסף, בשביל הרבה כסף. אני חושב שצריך גם לקרוא להורים, יש להורים כוח ציבורי, הם צריכים לכתוב, הם צריכים להטריע, צריכים להתלונן, וגם הורים, תיזהרו מה יש לכם, איפה הילד שלכם נוסע, מה הילד שלכם צופה, ותתלוננו, תפתחו את הפה ותגידו, אנחנו לא מוכנים שיטיפו לילדים שלנו נגד הזהות היהודית שלהם. אגב, רוני כותב, האם אני יכול לדרוש להוריד את ערוץ 12 מהחבילה? לדעתי לא, כי זה בתוך השידורים שנכון של הרשות השנייה. כן, הוא לא יכול, אבל למען האמת, אני חושב שהרבה היו מבקשים את זה. כן, זה קטע, זה אנשים שמתעצבנים, הם ממש כותבים את זה מדם לבם, זה לא פעם ראשונות שהוא שואל את השאלה הזאת. רואה משהו חד-מימדי כל ערב. אתה יודע מה שנקרא, אתה לא רואה, אתה בעצם מקבל חדשות שכל דבר לאומי או ימני סונן ממנו. אני חולק עליך. אתה מקבל מסננת. אני חולק עליך. אל תצפו, לא תקבלו. זה גם נכון. פשוט. זה לא כזה... זה לא שאם עכשיו בצלחה, למי שיש פה אות, אם יש לכם אות, אז עכשיו אתם רואים את הערוץ המיסיונרי. אתה לא תצפה בו. בוודאי. אתה יכול גם לא לצפות ב-12, להבדיל, כן? פה יהודים, זה, אנחנו לא עושים אחים שלנו, כולם בעניין הזה. לא בדעתנו, אבל זה משהו אחר. הפסקה קלה, תודה. בשמחה. עושים עבודה גדולה, באמת. עבודת קודש. עושים עבודה גדולה, ככה, כמו בצבא, עוקבים ובודקים, אין ברירה. אם אפשר, אני אגיד עוד דבר אחד, אנחנו עכשיו עדים גם לקמפיין ברשת היוטיוב, שבאמת... עושה דברים נגד ה... זאת אומרת, מדבר נגד הרבנים ונגד היהדות, כי הם מחפשים את המקום הזה, להסניע את האנשים על היהדות, ולכן מי שנתקל, שיפנה אלינו, אנחנו משתדלים לטפל כמה שיותר מהר. אז אי אפשר להגיד עוד דבר אחד, אבל אמרת, זה כל בסדר. תודה רבה. קלה, ואנחנו מיד חוזרים.
האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים. יש כאן המון המון תגובות, צריך לומר היום, גם בנושא הזה של הערוץ הרפורמי, כתב לנו כאן, מי כתב לנו כאן? אני לא צופה בהם בכלל, לא צופה בהם בכלל, כותבת רחל ואבא. ועוד תגובות בעניין הזה, עידן מאור לוי כותב, התנתקנו מאות בגלל הערוץ, הוא מציין את זה ככה עם סימני קריאה. כל אחד יש זכות למדינה דמוקרטית, בניגוד למה ש... למה שבגץ כן, פסק השבוע. אבל עדיין, עדיין, כן, עדיין, אז זכותכם לעשות מה שאתם חושבים, וכל אחד יודע מה שמתאים לו ולא מה שלא מתאים לו ולילדיו ובני משפחתו, ותמיד כשאנחנו מדברים בנושא הזה של המיסיון, תגובות, יש פה מקריית גת, וראיתי פה מיבנה, בתיבות הדואר. הרבה. כן. יושב להם המיסיון הזה. מחלקים הרבה חומרים. כן, שזה גם אולי עניין של ספאם, לא כל העניין הזה, או שזה כבר על הגבול. זה גבולי. שאתם לא מעניין אותם מה יקנסו אותם. לא, החיפה קשה בספאם שהוא בדואר, יותר קל היום דווקא באינטרנט ובמייל, כי יחפו את זה בצורה יותר, בלמו את זה בצורה יותר פשוטה. אגב, הם מכניסים הודעות גם דרך גוגל. אני אומר, אבל אני שמה... אני יום אחד קפץ לי באתר שלי. שמה מי שיודע... אני כבר קפצתי על הרוב. שמה הם חטפו המון כנסות. היישום של הכנסות נגד הספאם עובד מאוד מהיר גם במערכת בתי המשפט. זה נגיד, הצטמצם משמעותית. כן, טוב, אריאל גרינבאום, מרכז ליבה, עם סרטון מעניין, נושא שנגענו בו בעקיפין. הנה. טוב, בוא, אז תשמע, הטרלול של התנועות הרפורמיות שובר גם את העשיים של עצמם. תמיד ידענו שהם ליברליים, מכילים וכולי, עד שזה נוגע אליהם. כולנו עומדים מאחורי רבני ישראל, שאמרו וימשיכו להגיד את האמת, שיהדות יש רק אחת. היהדות הרפורמית, התנועה הרפורמית מובילה בארצות הברית התבוללות נוראית. את ירושלים מחקו מהסידורים שלהם, זה לא מעניין אותם. ורבני ישראל ימשיכו להגיד את עמדתם בצורה ברורה, שיהדות יש רק אחת, ועתיד לעם היהודי יש רק דרך ההמשך של מסורת ישראל. אני חושב שהוא אמר, אני לוקח מילה אחת מהסרטון, תרללת. ממש ככה. אני רוצה לחזק את הרב דוד יוסף, אתה יודע שהגישו עכשיו כן, נגדו כן. עתירה, זה פשוט חוצפה. זו לא עתירה נגד אדם אחד, זו עתירה נגד כל רבני ישראל. זה ניסיון השתקה של אמירות שהן אמירות יסוד בחיינו. שואלים, רגע, מה, איפה אהבת ישראל שלכם כלפי הרפורמים? מה, אי אפשר, כתוב, הרי אנחנו מתירים את העבריינים להתפלל איתנו. אז יש תשובה מאוד מאוד יפה של הציץ אליעזר. הוא אומר, אנחנו מתירים לעבריינים להתפלל איתנו, אבל אם הם באים פה להרוס, הם באים לעשות בלגן בבית כנסת, אז החוצה. הם לא באים, יש המון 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 זרמים ביהדות. הם לא זרם ביהדות, הם זרם שחותר מתחת ליהדות. בארצות הברית יש לנו שואה שקטה, היינו צריכים להיות היום, לפי הסטטיסטיקות, בארצות הברית היו צריכים להיות 50 מיליון יהודים. אנחנו כל הזמן נשארים על המספר של 5 מיליון. הגרף יורד. אם אתה לוקח 100 רפורמים ו-100 אורתודוקסים, בדור הרביעי הוא יגיע, הרפורמי יגיע לפחות מ-20 צאצאים, והאורתודוקסי יגיע לקרוב ל-3,000 צאצאים. זה פשוט חורבן, הם המיתו אסון. הרב קוק קרא להם פורצים, איבר מדולדל, ממש, אגב, דור, תן את הנתון. הנתון הוא 70% מהרפורמים בארצות הברית אינם יהודים על פי ההלכה. זה עדכון של 2018. כן. 70% זה שהאורתודוקסים, 70% מהם אינם יהודים לפי ההלכה. וזו בעצם הראיה הכי טובה לדילול ולהתבוללות. כי פשוט הם משכים לקרוא לעצמם יהודים, 70% מהם לא יהודים. מעבר לזה, הם נלחמו בציונות. איך אומרים, עסק כושל לא מקימים פעמיים. שמה זה נכשל, ועכשיו הם באים... מנסים לחדור לפה, כי המצב שלהם פה לא טוב בגדול. והם אומרים, משפט מאוד מאוד חריף, הסוגיה של הכותל, ופה אריאל, אני רוצה לשבח אותו ואת ארגון ליבה, הם פשוט עובדים ימים כלילות, שומרים על הכותל בצורה ולא אדירה. בקלות. ולא בקלות. הם אומרים דבר כזה, למה הם באים לכותל? הם לא באים להתפלל, הם באים לעשות פרובוקציה, הם באים לעשות רעש. תאר לך, יבואו אליך לבית כנסת, יכנסו אנשים לבית כנסת שלך ויגידו לך, יאללה, עושים לך פה רעש. בכותל. זה בדרך. במקום זה הכי קדוש. בדרך. במקום הכי קדוש. לבוא ולעשות כאלה פרובוקציות. אבל למה הם עושים את זה? הם אומרים, אם אנחנו בלב נפגע, אז אחרי זה זה בגיור, אחרי זה זה במשפחה, אחרי זה זה בזהות היהודית. אם שמה, נישואים, אם אתה מצליח לסדוק את הלב, אז הדרך פתוחה. אגב, הם התחילו, דרור, הם התחילו בדרך אחרת. הם התחילו, אני שגרתי ברמות, הם התחילו עם הקמת בתי כנסת. הם הקימו בתי אין כנסת. אין להם מתפללים. הם הקימו בתי כנסת בהרבה מאוד שכונות, המקומות שוממים. הם ניסו לתקוף בכמה דרכים. מה שקרה, הם נכשלו בבתי כנסת שלהם שוממים אפילו ביום כיפור. אין אנשים.
ואז לא שומעים את האוגב. לא, לא, ולכן... אתה יודע למה, יוסי? כי גם החילונים שבמדינת ישראל הם חילונים אורתודוקסים. בוודאי. הם מבינים שזה זיוף. כשאדם בא לומר קדיש על אבא שלו בארץ, הוא בא לבית כנסת אורתודוקסי, הוא לא יודע שום דבר אחר, הוא לא מכיר בזה. לכן אמרתי, באמת עכשיו מנסים לגוע בדבר שהכי קדוש לנו, כי הם חושבים שאם תהיה להם אחיזה, אם תהיה להם אחיזה בנקודה הכי קדושה שלנו, הם ממנה יוכלו לפרוץ כאן כמו שהם בארצות הברית. כי בארצות הברית התנועה מסגשגת, ופה הם לא הצליחו להתרומם עד היום. דרך אגב, הם קשורים גם לארגוני שמאל קיצוני. לצערי, רב חשוב בציונות הדתית, השבוע נפגש איתם, אתה יצאת בדברים מאוד מאוד חריפים, מלב כואב, זה היה כואב וצורב. זו תמימות, הוא אמר, אני רוצה לשמוע מה קורה איתכם, אהבת ישראל, זה שני סוגיות שונות לגמרי, אנחנו אוהבים אותם, אבל אנחנו לעולם לא נכיר בזרם הזה, כי כמו שאמרתי, זה לא זרם ביהדות, זה זרם שחותר מתחת ליהדות. זה בדיוק, גם ההטייה של השם הזה, של הזרם ביהדות, אין דבר כזה, זה בדיוק כמו הקרן לישראל חדשה, שזה הקרן החדשה לישראל, שזה הקרן לישראל חדשה. זה בדיוק אותו רעיון, להפוך פה את הכל. לא, גם הצדוקים בבית שני, תקופת בית שני, הצדוקים, זה בדיוק מה שהיה. הם כבר לא היו חלק מעם ישראל, זה מה שקרה. הם עוברו את אותו תהליך. הרפורמים התחילו, אגב, הרפורמים הראשונים היו עדיין יהודים גם ב... איך אומרים? הם היו קצת כמו המסורתיים היום. ככה הרפורמים התחילו. אבל התהליך שהם עברו זה, זה תהליך של התנתקות מוחלטת מכל דבר שקשור לעם ישראל ולתורה. מוחלט, ובעצם פועלים נגד. נגד התורה ונגד ההתיישבות ונגד הציונות. וזה דבר שהוא בכלל מדהים. כן, שלמה חן כותב בשכונת בקה, אני לא יודע את הנתון הזה, אבל כך הוא כותב בשכונת בקה, שזה כאן בירושלים, באו אנשים חדשים, השתלטו בדרכי נועם על בית הכנסת והפכו אותו לבית כנסת רפורמי. מעניין. לא מכיר את הסיפור הזה, אבל בואו נראה מה עוד. אייל פז כותב, בדיוק זו לא יהדות, אני חילוני, אך לעולם לא יקבל את הרפורמים, לעולם. עם סימן קריאה, רחל כותב את הרפורמים, באים לכותל רק לפרובוקציה. טייב פטריק כותב, ומי נתן לזה יד, בנט, בושה. מעניין, מעניין. שלום מוחש, מוסיף שאין רפורמה ואין קוספירטיבים, יהדות יש רק אחת. מדברים על כאן על הרפורמים בארצות הברית. זה 80... 70 אחוז. 70 אחוז כבר. גוי. כן. לא, זה ממש סטטיסטיקה, זה המצב היום. זה המצב מטורף. מטורף של התבוללות. זה ממש זרם חתירה מתחת ליהדות. אין פה, אין פה כדי להפיל את היהדות. וכותב לי כאן, כותב לי כאן רק לפני שנמשיך על השמעון. פעם אחת, בועז, תתייחס. אני שמעון מאשדוד. איך אתם לא מדברים על השערוריה הזאת שפסק בגץ על היתר כניסת חמץ בשערי בתי חולים? דיברנו ודשנו ודנו, ואני חושב שגם יש איזה דיון עכשיו, נכון? איזה ערעור או... לא, יש חוק עוקף. חוק עוקף? מה, משהו יש? איזה מזל שאתה פה? חוק עוקף, אריה דרי יוביל את זה. כן, טוב, אני עוד מחכה שדרי גם יוביל את הנושא של התחבורה. לא, במאבק ברפורמים... מערך ההסעים. נכון, דרור? ארי פעיל. אריה דרי, אני אומר, בסיפור הזה, עבד. לצערי... לא מספיק? הציבור החרדי לא מספיק ערני, גם המפלגות החרדיות, גם במתווה הכותל, גם במשרד החינוך, זו שערורייה. לא דיברנו על מה קורה, איך שהרפורמים נכנסים לאט לאט בבתי ספר טלי, אם אתה מכיר, משנים את, את הסידורים, אתה לא צריך לברך כבר את ברכות השחר המסורתיות, תשנה, אין שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני גוי, שלא עשה אני אישה. משנים הכל בלי שנשים לב, והציבור החרדי רדום. הם נכנסים גם, הרפורמים, גם לציבור הדתי הלאומי, גם לציבור החרדי, בכל מיני תוכניות אקדמיות למחנכים, ומחדירים את המסר הזה שצריך לשנות את התורה. וצריך גם בזה להתעורר. הציבור החרדי גם בזה צריך לקחת אחריות, והנציגים שלו כן. צריכים להתעורר. רגע לפני שנסיים, הרב דרור, בן כספית קרא לרב, להבדיל, שרב רב. מה? אני כתבתי, השבוע התבטא נשיא המדינה באופן חמור, הוא הולך שולל על ידי ארגוני הלהט"ב של הקרן החדשה, והוא אמר משפט מאוד מאוד חריף שלא צריך לטפל באנשים שיש להם נטיות הפוכות, ואני התקוממתי, איך אתה, נשיא המדינה, אומר, אל תלכו לטיפול, אם יש אנשים שרוצים לטפל בעצמם, אנחנו מכירים לא מאות, אלפים, שמקבלים טיפולים, כמובן כולם צועקים, טיפולי המרה, טיפולי המרה, זה עוד דרך משטרת המחשבות המשתיקה שלא נותנת לדבר שטיפולים פסיכולוגיים, פסיכודינמיים.
נפלאים. אבל מה זה פה פה עם בן כספית? איך זה הגיע ל... כשאני אמרתי שהמדע חלוק, ואמרתי שיש טיפולים שהם מצליחים, ויש לנו ניסיון, יש לנו חברים, יש לנו תלמידים, אנחנו מכירים אנשים, יש לנו סינכרון עם אנשי מקצוע, דתיים, חילוניים, גברים, נשים, אז הוא אמר, אם הוא רב, אז אני שרב רב, אחרי זה הוא תיקן, אמר, הוא לא רב, הוא לא שרב רב, אני לא חושש מזה, כי אתה יודע, אני אומר, ציניות זה נשק של חלשים. כשאין לך מה לומר, אז אתה מתבטא באופן גס ומזלזל. אני אומר, חופש הביטוי, כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. לא, חופש הביטוי זה רק לצד אחד. כן, לא, אני בכוונה אומר את זה, כן. חופש הביטוי וחופש השיסוי. אבל אותי זה מחזק, זה רק ממריץ אותי להמשיך ולהשמיע קול. אני קורא לנוער, קורא להורים, עושים שטיפת מוח, חודש הגאווה, שירים, כאן מגויסים, לתרלל לנו את המוח, התרללת הזאת, וצריך לדעת, יש דרכים לטפל, ויש דרכים לצאת לחיים מאושרים, לבנות בית של אבא ואמא, מי שרוצה, בית נורמלי, כמובן, משפחה. כמובן מי שרוצה, לא מכריחים אף אחד. מי שרוצה, אין כפייה. כן, כפייה. טוב, תגובה שאני מקבל כאן ב-SMS, שאני לא יודע ממי זה, SMS אי אפשר לדעת, בוא אז היקר, תגישו בגץ נגד תחבורה בשבת, השתדלות צריך לפחות, תגיש. למה? עושה השתדלות. מה התועלת? כן. תוצאה ידועה מאוד. בזבוז כסף. ודאי, חבל על האגרה של 1,800 כסף. גם ככה אנחנו משלמים מהכסף שלנו בתחבורה הזאת. אגב, אמרתי, בוא, אז משפט אחד בעניין הזה, שאנשים צריכים לדעת. פסק הדין ידוע ברגע שהנשיאה קובעת את ההרכב. לא משנה מה הנושא. הנשיאה רואה את הנושא, היא קובעת את ההרכב, והתוצאה ידועה מאוד. אבל יש עוד נושא. יש עוד נושא שזה פרשת שבוע, הרב אבישייש, לסיום, כמו הוא בכל יום חמישי. הנה. פרשת שלח, פרשת המרגלים. 12 מרגלים נשלחים, 10 מהם טוענים שהארץ רעה, ארץ ישראל איננה טובה. אבל 2 מהמרגלים, כלב בן יפונה ויהושע בן נון, שהתורה מעידה עליהם שהייתה עליהם רוח אחרת. הם אמרו, הלא נעלה וירשנו אותה, כי יוכל נוכל לה. אנחנו יכולים לעלות לארץ ישראל, למרות הקשיים ובגלל הקשיים. מדוע? כי ארץ מובטחת, ארץ האבות. כלב בן יפונה חכמים אומרים שהוא הלך למערת המכפלה. מערת המכפלה, אברהם אבינו, התחבר לאבות, התחבר למסורת שלנו. זאת הארץ שלנו, ותמיד נסתכל עליה בטוב. הלא נעלה, כי יכול נוכל לה. שבת שלום. שבת שלום, הרב אבישייש. ככה כיף לסיים עם הדברים האלה. כותב ניר רייסמן, אריה דרעי עושה למען היהדות יותר מכל המפלגות החרדיות והציוניות ביחד. צריך לומר שהקו של ש"ס הוא תמיד קו קבוע, פחות או יותר בשנים האחרונות בבחירות. אמנם זה תחת ביבי, זאת אומרת, לא מזיז, לא זזים. נתניהו, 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 נתניהו. אגב, זה חלק, אני רוצה להגיד, זה חלק מההצלחה, כי הם לא מנסים להתמודד על ראשות הממשלה. ולכן הם תמיד... מבינים את מקומם. הם מבינים את מקומם, הם שים לב שאם הציבור הדתי-לאומי היה בא ואומר, אני רוצה להשפיע בדרך שלי, אני לא בא להחליף את נתניהו, הוא היה מוציא גם 10 מנדט. טוב, זהו, חברים, ממש דקה לסיום. רב דרורי, תודה רבה. תודה רבה. שבת נפלאה. אני אומר, כלב בן יפונה, יהושע בן נון, שהיה להם רוח אחרת, הם באים להתראיין בערוץ 20. הם יודעים שזאת הרוח הנכונה, ואנחנו ממשיכים את דרכם. ואחרי היום כזה איתם אני פורש, זה בטוח. זה מספיק. עורדין יוסי פוקס, תודה רבה גם לך. וכמו תמיד כאן ביום חמישי, תודה לכם, חיילינו היקרים, חיילי צה"ל, שאנחנו מאוד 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 אוהבים. הנה, בן תהיה לו השבעה היום. חלק מהם גם צופים בנו, שומרים עלינו ביבשה, באוויר ובים. ועם ישראל, רבים מבתי הכנסת בסוף שבוע, מתפללים בעבור חיילי צה"ל, זה קיים. גם היום בבתי כנסת של חרדים, צריך לומר, לא מעט תפילה לשלום החיילים, דברים שהשתנו עם השנים האחרונות. אז תודה לכם, חיילי צה"ל היקרים, שאתם שומרים עלינו. אנחנו אוהבים, אוהבים בכם, כל מה שאתם רוצים, כל הברכות. אתם זה אנחנו, ואנחנו זה אתם, כולנו ביחד. תודה לכם, תודה לכל מי שצופה בנו וממשיך לצפות בנו, והמשך צפייה מענה מירושלים, בירתנו השלמה והנצחית. לילה טוב, שבת שלום.